הבעל שם טוב הקדוש אומר דבר כזה. הבעל שם טוב הקדוש אומר שאם מזדמן לאדם, אדם, תמיד לו משהו מסוים בחיים שלו לראות אותו, תדע שזה מסר מהשם אלוקות. אלוקות. לכן, לנו פה ברוך השם בסייעתא דשמיא סיפור אמיתי, תושב באר שבע, והוא אומר שמספר בסך הכל לתועלת הכלל, להראות כמה חשוב בשמיים ההפצה של הספר הזה. כמה זה חשוב בשמיים, כמה כוח, כמה אש יש בדברים האלה. בעבודה שאנחנו רוצים לשמוע את אסף הצדיק ולספר לכם פה את הסיפור בדיוק ממירה ועד רשע בקצרה על הדבר הזה. ואתה שכמו ש... האמת, לא תכנתי לספר. כל תעמוד שלי. טוב, לא, באתי לי פה רק לשמוע את הרב, לא תכנתי לספר יותר מדי, אבל הספר פה נמצא לידי. אנחנו מפיצים בכל מיני מקומות הספרים האלו. אחד המקומות בבאר שבע זה מאפייה שישבו שם הצעירים, והם לוקחים את הספרים וקוראים, שותים קפה, ושותים בורקס, משהו יומיומי. יש איזו מכולת בשכונה שעלתה באש, ממש לשריפה כליל. ובעל המכולת, הוא היה בחור צעיר, כאילו, הוא עובד למחייתו, כאילו, בשעות הקטנות של הלילה, הוא עובד שם מוכר, והוא קורא את הספר הזה. עכשיו, כל המכולת עצמה עלתה באש. אני עברתי כמה ימים אחרי כל השריפה והכל, שאלתי מה קורה. אז אמרתי, שמע, הלכה החנות. טוב, לא התייחסתי יותר, זאת אומרת, לא הבנתי איפה אני בתמונה בכל הסיפור, אז הלכה החנות. כשהם פינו את הכל שם, הספר הזה, הם זרקו אותו שם ליד הזבל. הניחו אותו שם, כמו שאחר פה זה הזבל, פה הם עשה הניחו אותו בצד, חלק מהספר הזה מפויח. לא נשרף הרבה, אבל זה מדהים. אבל זה כאילו, לא קרה לו שום דבר, אבל זה מדהים, כי הציור עצמו הוא ציורים של אש. רק אחרי זה אמרתי, פלא פלאים. מאיפה יצא אש? מאיפה יצא אש? מאיזה אזור? זה נמצא באיפה שיושב הבעל הקופאי, ודווקא שם היה מקור האש. דווקא שם היה מקור האש, והספר עצמו נשאר שלם, אז אני מאוד פעלתי מהדבר הזה. לא נראה לי כאילו הגיוני, כאילו, איך יכול להיות דבר כזה? זה נייר. כל נשרף. רוב החנות נשרפת. מדפים ומקררים והכל על הבאש, אבל הספר נייר, נשאר שלם. עכשיו, אני לא הגעתי את הרב, היום פעם ראשונה אני רואה את הרב, אבל ידעתי שיש בו משהו מיוחד בספר הזה, זאת אומרת, אני מכיר את הספר, אנחנו מפיצים אותו, אבל ידעתי שיש בו משהו מיוחד, כי זה לא יכול להיות הגיוני. מה זה בלהראות? מה זה בלהראות? קודם כל זה תיקון אישי שלי, אני חושב את זה, אין פה מה להודות, אי אפשר להכחיש את העובדה, זה המציאות עצמה. אדם חייב להפיץ, ההפצה היא מאוד מאוד משמעותית, אדם חייב להפיץ, שיחשוב שלדבר הזה יש כוח, הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. אדם אומר, אז אני מניח ספר באיזה מקום של ברוקס, אז מה אני כבר עושה? ולא יודעים מה הדברים האלו עושים, אדם, אני חושב שזה למעשה יציר את החנות אפילו. היית דתי לפני זה? לפני האמור הזה? בכמה שנים באה תשובה, אבל זה בשום קשר לזה. זה בשום קשר לזה באה תשובה, וזה... כמו כל אדם שהיה בעולם החילוני, אי אפשר להגיד שאדם חילוני שומר על הברית. זה לא הגיוני להגיד על זה. רואה? היית כמו, אריה מישאל ועזריה. נכנסו לכבשנר ויצאו שלמים. תבח שמו, מגיע לו כפיים. תבח שמו, תראה מה זה, רבותיי.
השם יברך איזה כיף, כל העיר באר שבע לחזור בתשובה שלמה. אמן.